Twitch is blocking users from Israel. Is this true? Wait, what the is happening? מדינה עצמה ב-IP Blue. They're very angry. I recently found out that there is no option to open a Twitch account because they blocked us. Why was a similar policy not implemented for Ukraine or Russia? זה כאילו ליטרלי לעשות לנו dehumanization לישראלים. It doesn't matter if fucking rapes happen on October 7. Like, that doesn't change the dynamic for me even this much. For the entire year, you had people in Israel constantly emailing them, doing user voice tickets, tweeting at them, making threads in our Reddit, and you know what happened to all of that shit? Deleted. בזכות יקיר אחי כפרה עליך איכשהו, הגלגל טיפה מתהפך אחי. וואו יקיר, עשת היסטוריה אחי, באלוהים, עשת היסטוריה. הכל התחיל כשאחד הצופים של טאווילה ניסה להירשם לטוויץ' וגילה שהוא לא יכול בגלל שהוא מישראל. בהתחלה חשבנו שזה אולי בעיה למי שנרשם דרך המייל, אבל ככל שהזמן התקדם גילינו שהחסימה מוחלטת לכל מי שנמצא בארץ. אחרי שהבנתי שהבעיה היא לא ברישום דרך המייל, אלא החסימה היא מוחלטת לכל מי שנמצא בשטח פה של ישראל, החלטתי לעלות פוסט לטוויטר כדי לחשוף את מה שקורה. תייגתי את הספורט של טוויץ' כי הם לא ענו לי בספורט עצמו, ולא במיילים, ולא בשום מקום. הייתה בי קצת תקווה שהם התייחסו לזה, אבל במשך 5 חודשים שום יחס ושום אפילו ציוץ על זה שזה קרה, ועל זה שיש חסימה על השטחים של ישראל, שום דבר. בהתחלה זה באמת התחיל כחצי בדיחה, אפילו אני הייתי אומר, אבל ככל שזה התקדם, אני החלטתי לפתוח פוסט לבלוג שלהם שנקרא user voice, שזה מקום שהם רוצים שאנשים יעלו לשם כל מיני רעיונות לשיפורים ופשוט פידבק בכללי, והם פשוט מחקו את הפנייה שהעלינו לשם תוך פחות מיממה. הטוויט שרד כי הם לא יכולים למחוק אותו מן הסתם, אבל בתוך הפלטפורמה שלהם, ביוזר וויס שלהם, הם פשוט השתיקו אותנו לגמרי. ולהפתעה של אף אחד, הטוויט בעצמו גם לא צבר שום תאוצה ולא הגיע לשום מקום מרכזי שיכול לעורר שיח לשינוי בנידון, והוא פשוט נשכח כעיקרון ל5 חודשים הבאים. רציתי להאמין שזה יעורר שערה באמת, ודברים יתחילו להשתנות מהכיוון שלהם, אבל זה לא קרה מן הסתם. פשוט השתיקו אותנו 5 חודשים שלמים, שום מענה מהצד שלהם, שום טיפול, שום רצון לפעולה אפילו בנידון. אחרי 5 חודשים אני ראיתי בטוויטר פוסט של דן קנט סטרים, סטרימר שהוא גם שותף של דסטיני לפודקאסט שלו Anything Else, ובפוסט הוא די יצא על טוויץ' על אנטישמיות, והתחלתי לחבר את הנקודות בעצמי והבנתי שיש פה משהו הרבה יותר גדול מתחת לפני השטח ממה שזה נראה. אז החלטתי לשלוח לו הודעה בפרטי, בנוגע לזה שאי אפשר לפתוח משתמשים מהשטחים של ישראל. דן ראה את הפוסט שלי ואמר לי באותו רגע שהוא לא יכול להתעלם מזה, והוא עומד לדחוף את זה בכל הכוח. הרעש שדן יצר גרם לזה שטוויץ' כבר לא יכלו להתעלם מהפניות שלנו. הם התייחסו לזה והוציאו התנצלות. ואפילו המנכ"ל בעצמו פרסם את ההתנצלות בשתי טוויטים שונים, ולכולם היה מורגש שההתנצלות הזאת היא מאולצת, לא אמיתית, וניסיון מאוד נואש לטאטא את כל הפרשה הזאת מתחת לשטיח, ושנחזור להיות בשקט כי הם הורידו את החסימה. בינתיים ההתנצלות הזאת לא החזירה את החודשים שהתעלמו מאיתנו, היא לא החזירה את החודשים שהפרנסה שלנו נפגעה בעקבות ההתעלמות הזאת ובעקבות החסימה הזאת של להכניס משתמשים חדשים אל האתר. אני הייתי מעלה טיקטוקים באופן מאוד קבוע, שהיו מגיעים למאות אלפי צפיות, ואפילו מיליוני צפיות בשלבים מסוימים, ולדעת שבמשך השנה האחרונה, אף אחד מהמאות אלפים שצפו בסרטונים שהעליתי לטיקטוק, לא היה יכול להגיע לטוויץ' ולהירשם אל הערוץ שלי. זה אבסורדי לגמרי. פגעו בפרנסה של כל אחד מהסטרימרים הישראלים בטוויץ' בצורה הכי מזעזעת שאפשר לפגוע בהם. הפרשה התחילה לצבור עוד ועוד תאוצה, ועוד ועוד חשיפה, ועם החשיפה הזאת גם הגיעו ערוצי תקשורת הישראלים, ומה שכמעט כל אחד מהם שכח לציין, זה שהחסימה נשארה במשך שנה שלמה, מתחילת המלחמה עד לממש לא מזמן, עד לאוקטובר של 2024. זאת אומרת, שנה שלמה שכל ישראל לא יכלו לפתוח או משתמשים באתר שלהם, ולאף אחד מתוך ההנהלה של טוויץ' לא היה אכפת. ואם אתם רוצים שניכנס טיפה לפרטים, החסימה נכנסה לתוקף לקוד ב-13 לאוקטובר 2023, שהוא גם יום הג'יהאד הגלובלי.
זה היה יום שבו ארגונים קיצוניים וג'יהאדיסטים החליטו לקרוא לאנשים לפעול באלימות כלפי ישראלים ברחבי העולם. ובדיוק באותו היום, טוויץ' החליטה לחסום את כל ישראל מלפתוח משתמשים בטוויץ', שזה צירוף מקרים מאוד מוזר, אם זה צירוף מקרים בכלל, וכל זה קורה בזמן שאף אחד לא מודע לזה בכלל שיש חסימה כלפי ישראלים בטוויץ' מלפתוח משתמשים. אנחנו, הקהילה הישראלית בטוויץ', גילינו את זה רק בסוף מאי. ולפני שישאלו, לפני שאיזה חכמולוג יעלה וישאל אותי את זה, לא הייתה שום הודעה מוקדמת על זה, בשום מקום. לאף אחד לא הודיעו על זה, לא במייל, לא בפומבי, לא באיזה בלוג פוסט, לא ברדיט, לא בטוויטר, בשום מקום. לא הייתה על זה שום הודעה, בשום מקום, ואנחנו פשוט נחסמנו לשנה שלמה. עצרו מאיתנו את היכולת לגדול בפלטפורמה שבחרנו, נטו כי אנחנו מישראל. סליחה, אבל אני לא מבין איך אין יותר רעש מהצד הישראלי פה בנידון. גם מיוצרי תוכן שלא משדרים בטוויץ'. זה נוגע בכם. אתם ישראלים. אמזון היא חברה בסדר גודל עצום. היא בטופ 5 בעולם, אני בטוח. אז להעלות 3, 4, 5 סרטונים על מיסטר ביסט, כמעט כל יוצר תוכן יכול לעשות, אבל להעלות סרטון אחד שמדבר על משהו שמתרחש במדינה שלכם, אתם לא מסוגלים. ורק כדי שתבינו עד כמה כל העניין הזה לא חוקי בעליל, טוויץ' היא חברת בת של אמזון. אמזון היא חברה בבורסה האמריקאית, ובאמריקה יש חוקים מאוד מאוד ברורים של אנטי-BDS. את טוויץ' כנראה זה פשוט לא מעניין, כי הם עברו על החוק הזה בצורה הכי בוהקת שהם יכולים, וניסו לטאטא את זה מתחת לשטיח. אז טוויץ' היא גם חברת ענק שנמצאת בבורסה האמריקאית, ועוברת קלירלי על החוקים, ובנוסף לזה גם יש להם פה משרדים, השירותי ענן שלהם עובדים בארץ, כל זה בזמן שהם חוסמים מדינה שלמה מלפתוח משתמשים באתר שלהם. גם ארגוני מאבק באנטישמיות התחילו לשים לב למקרה, וחלקם גם קראו לפיטורים של דן קלנסי, שהוא המנכ"ל של טוויץ'. למזלנו גם דן לא הפסיק להילחם עבורנו, ואני באמת חושב שאנחנו חייבים לו תודה ענקית, כי בלעדיו זה לא היה מתקדם לשום מקום. הוא יצר איתנו, הסטרימרים הישראלים שנמצאים בטוויץ', קשר בדיסקורד, ומשם הוא התחיל לקדם עצומה, שמטרתה הייתה לפטר את מנכ"ל טוויץ'. מן הסתם שישר אחרי שהוא הביא לנו את הקישור לעצומה, קידמנו אותו בכל אחד מהשידורים שלנו, והגענו תוך פחות מיום למעל 1,500 חתימות על העצומה, אבל כמו שזה עלה ככה מהר, ככה זה גם ירד כזה מהר, ובשנייה שדן החליט לקחת את העצומה הזאת ולהעלות אותה לטוויטר עם השמות שלנו, הרבה מהיוצרים קיבלו גל מטורף של שנאה. מה שלצערנו גרם לכך שדן היה חייב למחוק את הפוסט על העצומה ולהעלות אותו מחדש בלי השמות של אף אחד מאיתנו. ונכון לעכשיו אי אפשר יותר לחתום על העצומה שהייתה, אבל מה שכן, כרגע יש עצומה חדשה שאני מפציר בכל אחד ואחד שרואה את הסרטון הזה ללכת ולחתום עליה. זה לא סיפור קטן, אני מקווה שאתם מבינים את זה, זה סיפור ענקי. רק בארץ לא מתייחסים לזה בצורה שאמורים להתייחס לזה, משום מה, כי טוויץ' פה זה פשוט משהו כזה קטן עבורכם, אבל זה לא משנה את זה שזה דבר ענק. חברת בת של אמזון חוסמת ישראלים במשך שנה. באיזה עולם זה נשמע למישהו מכם שרואה את הסרטון משהו תקין? אז אני באמת מבקש מכם בכל לשון של בקשה, לכו, תחתמו על העצומה הזאת, אנחנו צריכים להעיף את דן קלנסי לאלתר, המנכ"ל של טוויץ'. הוא לא אמור לנהל את האתר הזה, אין לאף אחד מאיתנו שום טיפה של לא כבוד ולא ביטחון בו. אנחנו לא בוטחים בו. אני לא מרגיש בטוח לשדר בפלטפורמה שמקדמת לי תוכן אנטישמי באופן מובהק וחוסמת אנשים מהמדינה שלי להיכנס ולראות אותי ולהירשם לערוץ שלי. באמת, כמה מילים אחרונות שיש לי לומר לכם, זה המצב בטוויץ' על הפנים. זה היה ככה במשך השנה האחרונה הזאת, מתחילת המלחמה. אנשים מפמפמים תוכן אנטישמי על ימין ועל שמאל, ואין שום קונטרה מהצד הישראלי. ומעבר לזה שאין שום קונטרה מהצד הישראלי, גם לא נותנים לנו להקים פה קונטרה. וזה מתסכל, זה מבאס.
אבל אין זמן להתבאס, אין ממש זמן להתבאס, העבודה לא נגמרה. אנחנו עדיין בעיצומו של מאבק נגד החברה הזאת. זה לא נגמר, אנחנו ממש לא ניתן לזה ללכת בשקט, זה לא משהו שאמורים לעבור עליו בשתיקה. השתיקו אותנו באופן סיסטמטי במשך 5 חודשים, באופן מערכתי. זה היה הכל בתכנון מלמעלה. פשוט השתיקו את כל אחד ואחד מאיתנו שהעלה תלונה. אנחנו לא יכולים לתת להם להמשיך להשתיק אותנו פה. זה דבר ראשון. ודבר שני, אני באמת לא חושב שזה קשור לטוויץ', יוטיוב, whatever, זה לא רלוונטי. אם אתם ישראלים, זה אמור לגעת לכם בנקודה כלשהי. ואני באמת קורא לכם, כל אחד ואחד שרואה את הסרטון הזה, תחתמו על העצומה הזאת. אני באמת לא חושב שהיה משהו חשוב יותר, עבורי לפחות, מהרגע שהתחלתי ליצור תוכן. פשוט אבסורד ברמה אחרת. אין לי עוד מילים לתאר את זה כל כך. זה הסיפור הכי הזוי ששמעתי על פלטפורמה כלשהי, ואיך שהיא מתנהגת לקבוצת מיעוט כלשהי. אבל כן, אנחנו נעמוד על שלנו, אנחנו נמשיך לדחוף את זה קדימה, את העצומה, עד שדן קלנסי יתפטר, או שיפטרו אותו, מה שיבוא קודם. כן, עם ישראל חי.